פרק ג' שמעו את הדבר הזה אשר דיבר אדוני עליכם בני ישראל, על כל המשפחה אשר העליתי מארץ מצרים לאמור, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן אפקוד עליכם את כל עוונותיכם. הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו, הישאג אריה ביער וטרף אין לו, הייתן כפיר קולו ממעונתו בלתי אם לחד, הטיפול ציפור על פח הארץ ומוקש אין לה, היעלה פח מן האדמה ולחוד לא ילכוד, אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, אם תהיה רעה בעיר ואדוני לא עשה, כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. אריה שאג, מי לא ירא? אדוני אלוהים דיבר, מי לא ינבא? השמיעו על ארמנות באשדוד ועל ארמנות בארץ מצרים ואמרו, האספו על הרי שומרון וראו מהומות רבות בתוכה ועשוקים בקרבה, ולא ידעו עשות נכוחה נאום אדוני האוצרים חמס ושוד בארמנותיהם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, צר וסביב הארץ, והוריד ממך עוזך, ונבוזו ארמנותייך. כה אמר אדוני, כאשר יציל הרועה מפי הארי שתי חרעיים או בדל אוזן, כן ינצלו בני ישראל היושבים בשומרון בפאת מיתה ובדמשק ארץ. שמעו והעידו בבית יעקב נאום אדוני אלוהים אלוהי הצבאות, כי ביום פוקדי פשעי ישראל עליו, ופקדתי על מזבחות בית אל, ונגדעו קרנות המזבח ונאפלו לארץ, והיקתי בית החורף על בית הקיץ, ואבדו בתי השן, וספו בתים רבים, נאום אדוני.